אני נמצא במלון כרמים, כמה ימים של שקט. החדר עצמו, כמו שאתם רואים, גדול, מרווח, והבאתי איתי ציוד צילום כמובן. הנוף פה מהמם. קצת רועש כי עושים פה עבודות, אז נסגור את התריס כדי שנוכל לשמוע את עצמנו כמו שצריך. ונעבור לציוד צילום. נתחיל בתיק. לא פרו. אין לי מושג אם הדגם שקניתי באי-ביי הוא מקורי או לא. בייחוד שרואים שהמדבקה מתקלפת. לא מתקלף, הכיסוי שזה מתקלף. זה הפליפ סייד 400 AW. AW בלא פרו הכוונה all weather. יש לו כיסוי למטה שאפשר להוציא נגד גשם. במקור היו פה עוד שתי רצועות מותן שאני גזרתי. התכנון של התיק זה כפי שאתם רואים, התא הראשי נפתח דווקא בחלק של הגב. התכנון הוא שמים את התיק על הגב, את הרצועות מותן קושרים סביב המותן. מה שרוצים להחליף, לא משחררים את רצועות המותן, הם משחררים את רצועות הגב, מסובבים את התיק קדימה, פותחים את הגב, מוציאים את הציוד ואז שמים אותו חזרה על הגב. אני לא השתמשתי בצורה הזאת והרצועות רק הפריעו לי, אז גזרתי אותן. יש בו לא מעט מקום, אבל לא הרבה. בכיסוי למעלה יש מקום לשים כרטיסים, קצה זיכרון, מקום לעוד שטויות קטנות ומקום לכל הציוד. אני הוצאתי את הציוד כדי שיהיה יותר קל להראות אותו. מה שהבאתי ככה, מטען שהגיע לפני יומיים שהזמנתי מאי-ביי עם התאמה לסוללות של סוני. יש אפשר לבחור בין טעינה איטית למהירה, אני מעדיף איטית. מטעין סוללה אחד מתוך 4 שיש לי, כי היום בבוקר השתמשתי בה בשביל טיימלפס עד שהיא נגמרה. אפשר להפעיל את המטען עם 220 או חיבור לרכב, ויש גם יציאת USB. מצלמה סוני A7, דגם הראשון, לא A7S, לא A7R, לא מרק 2, עם המתאם LAEA4 של סוני, יקר בטירוף אבל שווה את הכסף. על המתאם כרגע יש את המינולטה 50 מ"מ F1.4, אחלה עדשה, שלט פשוט, זול לטיימלפס. רצועת פיק דיזיין, אני אוהב את הציוד שלהם, שאני יכול לחבר למצלמה, חיבור מהיר, ניתוק מהיר, רצועת יד, ועל רצועת יד תמיד אני שומר את הפנס שיש לי, שלפעמים בלילה או במקום חשוך אני מחפש משהו להוציא מהתיק נוח שיש לי תאורה. כמובן ערכת ניקוי, לנספן, הר בלואוור, קופסה של פליקן עם כרטיסי זיכרון, אף פעם אין מספיק כרטיסי זיכרון. סוללות נוספות, שאחת במצלמה, אחת בטעינה ועוד 2. כל סוללה ממוספרת שאני אוכל לדעת מה השתמשתי. קופסה זו סגול, קופסה של סוללה חיצונית לטלפונים. עוד 2 עדשות שהבאתי איתי. ה-1740 של קנון. העדשה הספציפית הזאת עלתה לי 500 שקל, כי מנוע הפוקוס שלה לא עובד. אבל כיוון שגם ככה מתאם פוקוס שלו איתי, אז אני עובד עם פוקוס ידני. עם הפוקוס פיקין אין בעיה. השתמשתי בשביל צילומי טיימלפס היום בבוקר. בירקן, מינולטה 17210 F4, אחלה עדשה. קניתי אחת באי-ביי, הגיעו 2, מעולה של נופים, פורטרטים, ריקוד. הבאתי גם פלאש שיהיה YN560 מרק 3, עובד עם 4 סוללות אצבע, מחזיקות ים בזמן, ולא צריך לו מקלט כי הוא יודע לעבוד עם המשדר. ה-YN560TX גם של יוניו יודע לשלוט על הפלאש, גם על העוצמה, גם על הזום. 3 גרופים שונים אפשר להגדיר, אחלה דבר. וכמובן חצובה שקניתי, לקח לי זמן למצוא אותה במחיר טוב באי-ביי, המנפרוטו 190XB פרו, והראש ג'ויסטיק של מנפרוטו
ראש מאוד מאוד נוח לשימוש, ביד אחת אפשר לכוון. החיסרון שלו שהנעילה שלו לא כל כך חזקה, אם שמים עדשות כבדות, והמחיר שלו בארץ הוא לכמעט 1,000 שקל, אני מצאתי אותו $100 חדש באיביי. קשה להשיג את הדגם הספציפי הזה, כי הם כבר לא מייצרים אותו, יש דגמים שמחליפים אותו, אבל זה אחלה דגם, ורואים שגם הוא מתאים בקוטר בחצובה, אותה חברה. יש פה למטה גלגלת שבעזרתה אפשר לשנות את העוצמת חיכוך, אם אני רוצה שזה יהיה חזק יותר או חופשי יותר. הדגם 324 RC2 מומלץ בטירוף. הרליס פלייט של זה, שהדרגתי את זה עם בורג של בלייק רפיד, ואז זה מאפשר לי להתחבר על הבורג עם הרצועת בלייק רפיד, שאם אני לא טועה, אני חושב שגם אותה הבאתי בכל מקרה. כן, רצועת בלייק רפיד ספורט, יש את זה. זה הציוד שהבאתי. חוץ מהציוד הזה יש לי בבית עוד ציוד. יש לי מבחינת עדשות של סוני 85 מילימטר f2.8, סיגמה 90 f2.8 מקרו, עוד פלאש, זה המרק 3, יש לי את המרק 4, וכמובן ציוד תאורה. אבל הציוד הזה נותן לי כיסוי שמ-17 עד 40, אחר כך יש לי 50 ו-70-210, כמעט כיסוי מלא מ-17 עד 210. וזה מה שלקחתי איתי בתיק צילום לנופש בכרמים.